החנות שלי עשתה ב-30 ימים האחרונים 5,000 שקל. קוראים לי אלי, אני בן 56. תגיד לי בגדול, אלי, לפני שהגעת אלינו, מה חיפשת? חיפשתי תעסוקה כמה שפחות לעבוד, להרוויח יותר. כל המטרה שלי הייתה. ומה שכנע אותך להירשם בסוף? ראיתי שאחרי שהזמינו אותי למשרד, ראיתי שיש וואטסאפ, יש עם מי לדבר, נותנים לך ביטחון, מחירות והכל, זה בונה לך את הביטחון העצמי, כאילו מסיר לך את הספקות. ברגע שיש מישהו מדבר איתך ואתה רואה דברים בעיניים, הוכחה, זה משנה לך את כל הגישה. אתה מבין? למרות מה שהולך פשוט כל הספקות, שידר לי יותר ביטחון. את החששות והפחדים, אחרי שהתחלת איתנו, מה פתאום הסיר את החששות? מה הוא עושה לי, מתי שאתה רוצה תתקשר אליי, אין בעיה, אני זמין בשבילך. איך זה באמת השפיע עליך על החיים האישיים? זה גם נתן לי איזשהו רגיעה כלכלית. נתתי איזשהו קרס קפיצה לעצמי, אז אני רגוע בינתיים, רק, איך אומרים, קצת סבלנות. אתה יודע כמה כסף הכנסת עד עכשיו? החנות שלי עשתה ב-30 ימים האחרונים 5,000 שקל. אם היית צריך להסביר לחבר טוב למה שווה להצטרף, מה היית אומר לו? ממש ממליץ בחום לעשות את הצעד הזה ולא לחשוש. אם אני עשיתי, כל אחד יכול לעשות את זה. אני איתכם, העניינים ישתפרו, זה בטוח.